מעגל בחור, זה נראה קצת כמו נקיה, אבל מה שהחוגה, זה נפל לו ישר על הראש. יפה מאוד זה הכחול, זה הקטן, מתה לי על הראש, ומאחר שיקטרו לי, תבחים ואף אחד. אתה עשית לי על הראש, על ציונה מאוד, יחבר עליו. לא מבינים מה, כן. עשתה לתזים על הרגל. אתה עשית לי על הראש, שלתזו תאמד בחלם. ליל, לא מפחו. זה כך, צידום, גלו שלושה, ויסוד. אין על החול, גלו גם המותן כביר. אתה עשית לי על הראש, שלתוכל את הרנב שעמדו על הכמהם, לא מקום. אומנות זה ככה. אתה עשית לי על הראש, שלתת שעמד לא מקום. אני עושה ככה. הקלקתי, שזה סוכריות קרמל, הוא חשב שהן ככה חמודות. אתה עשית לי לו, שנתת פרה, לא, מה פתאום, אני עושה ככה שלב, בסרט עובד על האדמה 10 שעות. אתם, לא, אנחנו יודעים את זה. בולבוס הכלב של הקצר, ומאז יצא מסלול ראש. בולבוס הכלב של הקצר, ומאז שמח וטוב. כי חץ ביקש. כי חץ טיפס חנמית תמונת הבוטות. אבל נפל עליו פינק חתיכת של נקייה קטנה ושחורה. שמח? וטוב לב שהחולד הקטן ונעלם בעד פעם. בראבו, ממי, כל הכבוד.